וכמו תמיד, ניתן מענה לשאלות ששלחתם אלינו. דרכי ההתקשרות איתנו מופיעות עכשיו על המסך, אתם מוזמנים לכתוב לנו ואנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. כ2% מהאוכלוסייה סובלים ממום הנקרא קיארי. על האבחון והטיפול נדבר עם דוקטור אמיר קרשנוביץ, שהוא מנהל היחידה לנוירוכירורגיית ילדים בבית החולים שניידר. שלום לך. שלום. קודם כל, מהו המום שנקרא קיארי? זה מום שהחלק האחורית של המוח, המוחון, שזה החלק הקטן של המוח. המוח הקטן, כן. המוח הקטן. הוא צונח דרך החור העיקרי הגדול שנמצא בבסיס הגולגולת, והוא גורם לציפות באזור הזה. כלומר, יש לנו את הנקב הגדול שבדרכו חוט השדרה יוצא מהמוח, ופה החור יותר מדי גדול, עוד תכף נשמע מה עוד יכול לקרות, והמוח הקטן שצריך להישאר בתוך הגולגולת, חלקו כולו צונח למטה. בדיוק. אוקיי, עכשיו, הנה יש לנו פה, אנחנו יכולים לראות בתמונה, כן, אנחנו יכולים לראות שמסומן באדום למטה, מתחת לפס התחלת, נכון? הפס התחלת זה המקום הוא צריך להיות מעליו. זה החור. זה החור, זה הנקב. והחלק האדום זה החלק של המוחון, של המוח הקטן, שנקרא טונזילות, שזה החלק שצנח מתחת לחור הזה. מה גורם לזה? לא כל כך יודעים בוודאות, אבל יש כל מיני תיאוריות, אבל ביניהם חושבים שהחלק של העצם, של הגולגולת, יכול להיות צר לעומת הגודל של המוחון. ואז במהלך ההתפתחות, מכיוון שזה קטן, אז המוחון איך שהוא גודל, הוא צונח למטה. צונח למטה. זה אחד מהסברים, בין היתר. ניתן לזהות את זה לפני הלידה? יש מצבים שכן, יש סוגים שונים של קיארי, אבל יש דרגות שונות, כן? סוגים שונים, סוגים. אז יש סוג שזה סוג 2, שזה יותר נדיר, אבל זה קורה בילדים עם ספינת ביפידה. ומכיוון שלילדים האלו כן עושים להם הבחנות דרך אולטרסאונד או MRI, אז כן רואים את זה לפני הלידה, אבל אחרת לא, זה לא משהו שדווקא רואים. גם יש כאלו שלא נולדים דווקא איתו, זה יכול להתפתח במהלך החיים. עכשיו, אם אנחנו מאתרים אותו, יש אפשרות לנתח בתוך הרחם? בעולם, לא, כן, זה לא כך פשוט. לא מנתחים את הקיארי בעצמו תוך הרחם, אבל כן יש ניתוחים תוך רחמים היום, בשביל ספינה ביפידה, שרוב הילדים עם ספינה ביפידה מפתחים את הקיארי מסוג 2. ואז אחד מהמטרות של הניתוחים תוך רחמים זה למנוע את ההתפתחות של הקיארי. אז אפשר להגיד שכן, אפשר לעשות משהו. רק נגיד שספינה ביפידה, תגיד אולי משהו על ספינה ביפידה שנמצאת בדיוק בקצה השני של הקיארי, בסוף. נכון, זה בחלק התחתון של עמוד השדרה. זה מום גם מולד, שהעצבים של חוט השדרה הם מחוץ לגוף. אין מעטפות, אין אור. עצמות שחוסמים אותם, ואז צריך לעשות ניתוח כדי לתקן את המום הזה, לכסות אותם עם כל השכבות שלהם. אז אוקיי, עכשיו, מה המשמעות של המום הזה מבחינת התפתחות הילד, מבחינת החיים שלו, מבחינת מה הסימפטומים? אז זו מחלה מאוד מעניינת, כי היא מיסטורית כזאת. לפעמים לא יודעים שהיא קיימת, והיא יכולה לגרום לכל כך הרבה סוגים של סימפטומים, שעד שמגיעים אליה כבר עברו כל מיני הבחנות שנשללו. מצד שני, אפשר לחיות עם זה כל החיים, ואף פעם לא לדעת שיש את המחלה. הרבה פעמים מבחינים אותו בצורת אקראית, בגלל שעשו MRI למצב אחר. עכשיו, יש דרגות חומרה שונות, האם יכול לצנוח חלק יותר או חלק פחות, האם יכול... כן, זו שאלה שחוזרת על עצמה הרבה. בגדול, הגודל של המום, ברגע שהוא כבר עובר את ה5 מילימטר, שזה מה שקובע את ההבחנה, לא כל כך קובע את החומרה. לפעמים יש מומים קיאריים מאוד גדולים, והאנשים הסימפטומטיים, אין להם סימפטומים. ואם יש תלונות, מה התלונות האופייניות? אז
הכי אופייני לרוב אנשים זה כאבי ראש אחורים, עורפים, שנגרמים על ידי פעילויות שמעלות את הלחץ בתוך הגולגולת, כמו לצחוק, להשתעל, לעשות אפצ'י, פעולה שנתיים, קפוץ, וזה גורם כאילו לעוד לחץ בתוך הגולגולת שדוחף את התונזילות עוד יותר למטה, ואז הוא עושה את הכאבים האלו. אז הסימפטום הכי נפוץ, אבל זה, כמו שאמרתי, זה יכול לגרום לכל מיני סימנים בתסמינים שמבלבלים את הרופאים עד שהם מגיעים להבחנה הזאת, וזה יכול להיות סימפטומים קשורים לגזע מוח ולעצבים הקרניאליים, או קשורים לחוט השדרה. אז בין היתר, יכול להיות שיש סחרחורת, עיכוב בדיבור, כאבי גב, כאבי בגפיים, הפרעות בתחושה של טמפרטורה או של תחושה, הקאות שאין להם מסבר, הקאות כרוניות, עמידות לכל דבר, צרידות, הפרעות בנשימה, בבליעה. למעשה זה נמצא באזור של גזע המוח. שאחראי על כל מיני סימפטומים, כן, מאחורי גזע המוח, אז יכול להיות שזה גם גורם ללחץ לשם, ודאי בתנוחות מסוימות. נכון, נכון. יש כאילו, מה? לא, אגב תנוחות, אחד מהדברים שבאמת קורה, זה תינוקות שלא יכולים להגיד שכואב להם בראש, אז התנוחה של אקסטנסיה של הצוואר, כאילו הולכת אחורה, גורם להם ליותר כאבים, ולכן הם לא סוחלים. הם מעדיפים לא לסחול, ואז זה מאוד טיפוסי שזה ילדים, תינוקות שלא סחלו ופתאום הלכו מלא לסחול ללמוד. לעמידה. ולא יודעים למה, עד שמדיעבד רואים שזה... עכשיו, יכול להיות שהסימפטומים מופיעים גם רק בגיל יותר מאוחר, נכון? בגיל יותר מבוגר. נכון. עכשיו, אנחנו יכולים להסביר מדוע פתאום יש סימפטומים, או פתאום מישהו הוא א-תסמיני, א-סימפטומטי לחלוטין, ופתאום מופיעים הסימפטומים? בדרך כלל לא. כאילו, זה מאוד טיפוסי שאנחנו רואים את החולים, אתם מטופלים במרפאה, כמעט צולם את זה באקראי, ומה שאני אומר להם זה שהסימפטומים יכולים להיפתח בכל גיל בחיים, אפילו בגיל 40-50, ואת ההסבר למה, לא כל כך ידוע למה עד אז זה התפתח. יש טיפול שמרני? או רק טיפול ניתוחי אם צריך? כן, כאילו, מבחינת אנשים שאין להם סימפטומים, לא צריך לעשות עם זה שום דבר. כמו שאמרנו, בסביבות 2% מהאוכלוסייה יש להם קיארי. אז זה חלק מהאנטומיה שלהם, וכל עוד שזה לא גורם לבעיות, לא צריך לעשות עם זה שום דבר. ולכן זה הטיפול השמרני. ואם אבל, יש סימפטומים? אם יש סימפטומים, אז עושים ניתוח. מה עושים בניתוח? אז בניתוח... עושים מקום. כלומר, מרחיבים עוד יותר את הפתח של הנקב הגדול, של הפורמן מגנום? זה חלק מהם, אז מנתחים שונים עושים דברים שונים, אבל הדבר הסטנדרטי בגדול זה להוציא חלק מהגולגולת, לפעמים את הקשת האחורית של... הנה, אנחנו רואים פה את ה... כן, אז שם מוצאים את החלק האחורית של הגולגולת, ולפעמים את הקשת האחורית של החוליה הראשונה. יש קרום שוטף את המוח, אז גם פותחים את זה ושמים טלאי במקומו לעשות יותר מקום, ואת הטונזילות עצמם אפשר גם או לצרוב אותם או לחתוך אותם. זה חלק מהמוח שידוע שאין לו תפקיד או תפקוד מסוים, אז אפשר לחיות בלי ידיו. היה לו כנראה תפקוד בהתפתחות הפילוגנטית שלנו, כשהיינו אולי דגים או כשהיינו דו-חיים. כן, כן. אוקיי, עכשיו מה הסיכונים בניתוח כזה? בגדול מאוד נמוכים. זה ניתוח שהוא מאוד מוצלח, שבוחרים בצורה נכונה את המטופל, שהסימפטומים מתאימים לקיארי, אז אחרי הניתוח מגיעים לריפוי באחוזים מאוד גבוהים. הסיכונים מאוד נמוכים. אני מצטט לאנשים בידיים שלי בסביבות 1-2% של כל סיבוך, כולם ביחד, שהרוב זה דברים הפיכים. הבלתי הפיכים הם מאוד נדירים. זה אחד ב-10,000 ניתוחים יש משהו שהוא בלתי הפיך. מנתחים גם מבוגרים?
כן, אבל יותר בילדים. והניתוח הוא אותו ניתוח? גם מבחינת הדקומפרסיה הזאת, מבחינת הפתיחה של החלק האחורי של הגולגולת והקשת שלה? כמו שאמרתי, יש פילוסופיות בנטיות שונות על ניתוחים. לפעמים יש מנתחים שעושים דברים יותר שמרנים, כמו רק לפתוח את העניין של הגולגולת והקשת, ולא פותחים את הקרום שוטף את המוח. ויש מנתחים שפותחים את הכל וגם עושים אקספלורציה פנימית. כלומר, זה כבר ניתוח קצת יותר גדול. השלבים שלו, כן, הם יותר עמוקים. איך היית אוששות מניתוח כזה? בדרך כלל 3-4 ימים בבית חולים אחרי הניתוח. בעיקרון כי כואב בשרירים של הצוואר שצריך לחתוך אותם כדי להגיע לאזורים האלו. ובלא מעט מהילדים יש להם קצת הקאות אחרי הניתוח. כי מרכז הקאה, הוא נמצא שם, אז זה קצת משתגע מהמקום החדש שלו. אז בדרך כלל ממוצע 3-4 ימים בבית חולים. עכשיו, חלו התקדמויות גדולות בתחום של נוירוכירורגיה. בוא ספר לנו בכמה דקות שנותרו לנו על חידושים ועל טכנולוגיות חדשות ועל דברים חדשים שישנם. בסדר, בשמחה. בין היתר, יש מצב שנקרא קרניוסינוסטוזיס, שזה עיוות של הגולגולת מולד, ועושה לתינוקות עיוותים של הגולגולת מאוד לא יפים. כלומר, הצורה של הגולגולת מעוותת. מאוד. כן. וזה גם קשור לפוטנציאל של לחץ בתוך הגולגולת גבוה, שיכול לגרום לבעיות בעתיד. אז זה מצב שצריך לנתח, גם קוסמטי וגם כדי למנוע את הלחץ הזה. והניתוח הקלאסי זה ניתוח די גדול ש... צריך לפתוח, לקרקף, לפתוח את כל התפרים. בדיוק, ושמים אותם חזרה בצורה נכונה, וזה ניתוח יחסית ארוך ועם קצת סיכונים ואלטרנטיבה שקיימת מלפני איזו 15 שנים, זה לעשות ניתוח מאוד פשוט, שעושים איזו חתך קטן בגולגולת, איפה שצריך, ומשלימים את כל ה... רקונסטרוקציה של הגולגולת ואת הצורה שלה עם קסדות חיצוניות, שזה קסדות שעושים אותם חד פעמי בשביל המטופל. כלומר, מרכיבים קסדה מיוחדת לפי הגולגולת של הילד ולפי מה שאנחנו רוצים להגיע. נכון, ואז הקסדה מכוונת את הגדילה לכיוונים שרוצים כדי שזה יהיה יותר עגול ויותר נכון. יש ניתוחים לאפילפסיה שגם התקדמו מאוד בשנים האחרונות, במיוחד הבירור של איפה המוקד של האפילפסיה. כלומר, אפילפסיות שלא מגיבות לטיפול, או שלמרות כל הטיפולים, שכיחות ההתקפים גדולה, אז אנחנו יודעים היום לאתר יותר טוב את המוקד האפילפטי, את המוקד במוח שהוא יורה את הפעילות החשמלית הפתולוגית, ואותו אתם צורבים אותה, אתם מוציאים אותה? אז אפשר או להוציא אותו, או לצרוב אותו, או אפילו לשים קוצבים שיורים חשמל לאזור כדי שלא יתפתח לשאר האזורים. יש ניתוחים גם לגידולים שאפשר לעשות אותם היום עם לייזר, שצורבים גם את הגידול עם לייזר, בלי צורך לפתוח את הגולגולת. מבחוץ? בצורה גדולה, אלא דרך רק חור קטן, במכוון. עושים ניקוב קטן של הגולגולת, ודרכו נכנסים לאזור הגידול וצורבים אותו. ואפשר לכוון את גודל הצריבה, את הטמפרטורה ואת הכל כמובן במחשב. כן, מה שחדש, כי פעם כן היו צורבים, אבל מה שחדש זה שאפשר לעשות את זה תחת השגחה ב-MRI. אז ב-MRI, כל 8 שניות אפשר לראות מה צורבים ואיך זה מתפשט ואיזה אזור מתחמם כדי שלא יצרוב דברים שאנחנו לא רוצים לצרוב. כלומר, אפשר לעשות את כל הניתוח תחת MRI? זה לא הכל תחת MRI, אבל ברגע שהלייזר בתוך הגולגולת עושים את זה ב-MRI ומתחילים את הצריבה תוך כדי שרואים ומבדים שרק אזור הרצוי הוא נצרב. וכל המערכת של הלייזר היא מערכת שלא מתמגנטת? נכון, אפילו יש... הם קוראים לזה רובוט, זה סוג של remote control. מדהים, טכנולוגיות חדשות, עולם חדש. תודה רבה לדוקטור אמיר
קרשנוביץ. זהו, אחרי הפרסומות בפינה טיפול אישי, מחקר מפתיע לגבי טיפול בפיפאפה, וגם תשובות לשאלות ששלחתם אלינו, כבר חוזרים. התוכנית משודרת בחסות